בוקר טוב, בוקר טוב. טוב, אני צריכה לצאת עוד כמה דקות. האמת היא שאם הבעל שלי יראה אותי עכשיו עושה לייב, הוא מתעלף. אבל זהו, החלפתי טלפון, יש לי מצלמה טובה. הבטחתי לעצמי שאני מתחילה להביא תכנים יומיומיים, ואני הולכת לעשות את זה. אז היום באופן לא שגרתי, אני צריכה לצאת מהבית ליום מאוד מאוד ארוך עד הלילה. אני קמתי יותר מוקדם, אני כבר התלבשתי, אני התארגנתי, אני מסודרת, אני הולכת להכין לי כאן גם כריך, תכף אני אספר לכם גם על הקטע הזה, כי גם זה תנועת תזונה, תודעה, הוא חלק שהוא חשוב לבריאות שלנו, במיוחד שיש לנו רק 10 דקות ביום, אז היום יש לי אפילו פחות מ-10 דקות. אז מה אני עושה? קודם כל, ואתם מוזמנות להצטרף אליי, אוקיי? אני לוקחת שאיפה עמוקה. מרימה את הידיים למעלה, וזה לא משנה אם הלמעלה שלכם הוא פה, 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 איפה שהוא יהיה, אני משלבת את האצבעות, אני אהפוך אותם אל התקרה. עכשיו חשוב לי להדגיש שאני מנסה, לא לכולם זה מסתדר, אבל אני מנסה לא לעזוב את האגודלים ולדחוף את החיבור של האצבעות, אוקיי? זה יוצר מתיחה, המתיחה הזאת באצבעות משפיעה לי על הכתפיים ועל הצוואר לטובה כמובן, ואז אני לוקחת שאיפה, מתארכת לי למעלה ואת הסנטר אני מכניסה למטה. עכשיו מי שמכירה את השיעורים של בריאות ב-10 דקות ביום כבר יודעת שהמתיחה הזאת גם מזרימה לי דם לבלוטות, גם הבלוטות שבבתי השכי וגם הבלוטות שמתחת ככה לסנטר, בלוטות הטריס, אז אני לוקחת שאיפה עמוקה, אני יכולה אפילו לעצום עיניים. ולהתמתח, להתמתח, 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 אני ממש מרגישה את שני צידי הגב שלי מתמתחים. שוב, מי שמכירה את השיעורים שלי מבריאות ב-10 דקות ביום או מכל אחד מהקורסים והחוגים שלי, מוזמנת להכניס את הבהונות פנימה, להוציא עקבים החוץ הזה למטה ולהדק את הברכיים, אוקיי? ואנחנו מתמתחות, מתמתחות, מתמתחות. איזה כיף, אוקיי. אני עכשיו אקח כאן שאיפה עמוקה. כדי בהוצאת אוויר להוריד את הידיים לגובה הכתפיים ואז בשאיפה. הידיים אליי, אני עוד לא עוזבת את האצבעות, אוקיי? לא לשחרר את השילוב, ומי שמצטרפת אליי, בוקר טוב, אתם יכולים לעשות לי לייק ולב וכל מיני כאלה, גם אם אתם מצטרפים אליי עכשיו וגם אם תראו אותי אחר כך, זה יהיה ממש ממש נחמד. אז עכשיו אני הופכת את השילוב של האצבעות שלי, אוקיי? אני רוצה שהם יהיו ככה ולא ככה. אז לפעמים זה התרגיל הכי מסובך שיש בשיעורים שלי, אז אני קצת מסבירה, אני מתייחסת לזרת, אוקיי? ואני קודם כל מחליפה בין הזרטות, בין הקמיצות, בין העמות, בין האצבעות ואז בין האגודלים. בפעמים הראשונות זה ממש ממש משונה, אבל זה משנה את כל העניין בכתפיים ובצוואר, זה ממש ממש חשוב. אז שוב אני מסדרת את העמידה שלי, לוקחת שאיפה עמוקה ומתמתחת למעלה, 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 לפתוח את בתי השכי, להכניס את הסנטר פנימה, אני גם כבר אוספת את הבטן. מסובבת את האגן, בהזדמנות אחרת שאני לא כל כך מהר, אני אראה לכם את הכל ואסביר את הכל, ובואו נתמתח למעלה, למעלה, למעלה. אוקיי, מעולה. וכאן אני לוקחת שאיפה עמוקה, מורידה את הידיים לגובה הכתפיים, בשאיפה מביאה אותם אל החזה, ועכשיו אפשר גם לשחרר את האצבעות. עוד מתיחה שאני עושה, אני פשוט עכשיו במטבח, אז אני הולכת לעשות אותה עם השי של המטבח, אוקיי? תכף אני אכוון ככה קצת את המצלמה למטה. תכף תהיה לי גם חצובה חדשה, זה בכלל יראה אחרת. אוקיי, יש לי כאן את הלחמנייה שלי שאני מתכננת להכין לי. אני שמה את הידיים על השיש ונמתחת אחורה, אוקיי? עכשיו את הרגליים שלי אני מסדרת בפיסוק, אוקיי? בפיסוק ככה ברוחב האגן. מכניסה את הבעונות פנימה, עקבים החוצה, זה לבינתיים, כמובן שאם אתם רוצות להתעמק בזה יותר, אז זה כל הרעיון של הקורס שלנו, אוקיי? אז אני פשוט נשענת אחורה, וואי, קשה לי במצלמה, נשענת אחורה ומתמתחת ככה, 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 אוי, מאוד מאוד נחמד, אני שמה את האוזניים בין הזרועות ונשארת כאן קצת. אוקיי, שתי מתיחות כאלה. ואני מסודרת ליום שלי, וזה לקח לי פחות, הרבה הרבה פחות מ-10 דקות ביום. ברור שעדיף לעשות יותר, אני מודה. אני, התרגול הרגיל שלי הוא גם יותר מ-10 דקות, אבל המתיחה הזאת פעם ביום שווה. עכשיו אני רוצה להגיד לכם משהו לגבי התזונה. אני יוצאת היום ליום מאוד מאוד ארוך. ברור לי שאני אוכל צהריים באיזושהי מסעדה, יש לי גם איזושהי חגיגה עם הבת שלי, אנחנו חוגגים לה חצי יום הולדת, אנחנו עושים את זה גם. אבל בכל זאת עד, לא יודעת מה, 2:30,
אני לא יכולה להסתדר בלי אוכל, ובמקום להתחיל לנשנש כל מיני דברים או להסתובב עצבנית, אז אני לוקחת לי תפוח, אני לוקחת שניים, אחד לי ואחד לבעלי, זה הזמנים היחידים שהוא אוכל פירות. אני אפילו לוקחת שניים, אני לוקחת אחד אדום, אחד ירוק. הם קטנים, אני אוהבת לקנות פירות קטנים ולא את הבומבילים מלאי הורמונים. אז אני לוקחת לנו שני תפוחים קטנים. בעלי כבר אכל לו את השגרה שלו, אבל אני לקחתי לחמנייה של כוסמין, אני הוצאתי אותה אתמול מהפריזר כדי שהיא לא תהיה קפואה ואני לא אצטרך לשים אותה במיקרו. ואני שמה לי פה קצת טחינה, חותכת לי בקופסה עגבניות ומלפפונים, אני בהזדמנות אחרת ממש ככה אראה איך אני מארגנת את כל העניין. לוקחת מים ואני יוצאת לדרך, גם אם אני בסופו של דבר לא אוכל את זה, כי אולי אני אגיע לפגישה ויכבדו אותי שם במשהו בריא שאני רוצה לאכול, אבל אם לא, אני תמיד מצוידת. אני לא מגיעה למצבי קיצון של רעב, שאז אני מתנפלת על כל מיני דברים שאני פחות רוצה להכניס לגוף שלי. ושוב אני אומרת, מתוך ידיעה שאני כן הולכת לחרוג, אני הולכת למסעדה, ואני בטח אחרי הצהריים גם אולי אפילו אשתה קפה כדי להישאר ערנית קצת יותר מאוחר. אני בדרך כלל לא שותה קפה, אני שותה קפה פעם בשבוע. אבל אני לא מתנזרת לחלוטין. וזה המסר שאני רוצה להעביר, ש-80% מבחינתי זה המאה החדש. אם אני 80% מהזמן שומרת על התנועה שלי, אני אבריאה. 80% מהזמן את התזונה שלי, זה משאיר לי 20% אפילו ביום יום לשחרר קצת, ובטח באירועים, בחגים, בכל הדברים האלה, בנסיעות לחול, בחופשות, בכל מה שמשתמע מזה. ואותו דבר עם התודעה. ברור לי שאני היום הולכת להגיד לעצמי, היום יהיה לי יום נפלא, היום יהיה לי יום נפלא, היום יהיה לי יום נפלא. עכשיו יש לי יום עמוס עם הרבה טרדות, והרבה דברים לסדר, והרבה דברים לארגן, גם דברים של עבודה. אבל ברגע שאני מתחילה את היום שלי בווייב של היום יהיה לי יום נפלא, אני אוכל להתמודד עם כל הדברים האלה יותר בקלות. אז הנה יש לנו תנועה, תזונה ותודעה. זה מה שקורה גם בקורס שלנו של בריאות ב-10 דקות ביום. ואני אשמח שתצטרפו. אז אפשר למצוא את הכישורים כאן בעמוד, אפשר לחפש אותנו בריאות ב-10 דקות ביום. כשיהיה לי זמן אני גם אכניס את הכישור בתגובות. ותכתבו לי מה אתן עושות כשמצפה לכם ככה איזשהו יום שהוא קצת יציאה מהשגרה. אז ביי ביי, יום נפלא.